השבוע שלנו, פרשת אחרי מות, קדושים, אנחנו רואים, כתוב בפרשה ככה, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, אשר ישבתם בה לא תעשו. שתי הפרשיות האלה, רבותיי, מדברות על קדושת האדם. קדושת הבן אדם, הבית היהודי, האדם, כמה הוא חייב להיות קדוש, מופרש מאחרים. אדם שרוצה להצליח בחיים, באמת רוצה, אי אפשר לעשות כמו כולם. תראה איפה כולם נמצאים. כותב לך הרמב"ן על הפרשה שלנו, כותב הרמב"ן וכך הוא אומר, תראה, הזכיר כתוב כי אנשי ארץ כנען נענשו בעבור העריות. ואנחנו יודעים שיותר מזה רבות תקיע הארץ, נושא של העריות. כמה זה חשוב הנושא הזה של לשמור את הנושא של הקדושה. אם יש דבר שאלוקים שונא, אלוקים שונא זימה. זהו, שונא זימה. ושימו לב שהיצר הכי גדול והכי גדול והכי גדול מתנקז לנושאים האלה. אם זה בכל הנושא של הפרסומות וכל מה שיש בחוץ, הכל, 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 מביא לדברים האלה, רבותיי. ולכן ניסיון מאוד מאוד קשה, של כולנו. אנחנו נכנסים עכשיו לימי הקיץ. לימי הקיץ, והניסיון של שמירת עיניים משני הצדדים הוא קשה. מהגבר יש נושא של שמירת עיניים, צריך לשמור על העיניים עכשיו יותר מתמיד. האישה צריכה להתלבש ביותר צניעות, ביתר צניעות. ותראו לכם, דבר אחד, שהעולם הזה מנועל מידה כנגד מידה, חזל אומרים. מה זה מידה כנגד מידה? אדם שלא שומר על העיניים ומסתכל ומסתכל ומסתכל, שיביא בחישוב הדברים, שיכול שגם על אשתו ועל הלדה שלו ועל הסובב שלו גם כן מסתכלים. אישה שהולכת לא בצניעות ובזה שהיא מרגישה נעים ונחמד שמסתכלים עליה, תדעי לך שגם האיש שם והאיש שם מפתה את בעלך. מידה כנגד מידה. יש נשים שחושבות לבעלי זה לא יקרה. אני שומרת על בעלי ובעלי הוא לא אחד כזה. רבותיי, אין אפוטרופוס לעריות. מה הכוונה? אף אחד לא יכול להגיד לי זה לא יקרה. אף אישה לא יכולה לומר בעלי הוא קדוש עליון. שום דבר לא יקרה לו. אין דבר כזה. רבותיי, צריך לדעת שהדברים האלה של כל נושא, תראו מה כתוב פה, עושה שלנו כמה דברים חמורים, לא תקיע ארץ אתכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדעו לכם, ברגע שאנחנו לא הולכים בדרך של קדושה, הפשט הוא שתקיע ארץ אתכם. אין ביטחון שנשאר פה לנצח. וזה לא רק תקיע ארץ אתכם. האדם עצמו, החיים שלו מקיעים את עצמו. פתאום אשתו והוא ביחד, הזוגיות לא ביחד. השלום בית לא כך מצליח. ושימו לב, ברגע שגבר לא שומר על העיניים כמו שצריך, השלום בית מתערער. שימו לב, זה ככה. וגם הפוך, שאישה הולכת לא צנוע, והיא גורמת שזה יסתכל עליה, וזה יסתכל עליה, וזה יסתכל עליה, השלום בית מתערער. כתוב בספרי המקובלים, כתבו את זה, שכל אישה שהולכת לא בצניעות, היא גורמת שיהיו לה הרבה הרבה מלאכי חבלה שמצטרפים אליה. מאיפה מלאכי החבלה האלה באים? מכל אחד ואחד שמסתכל עליה, וכשהוא מסתכל עליה הוא יוצר מחשבות, יותר דמיונות, יוצר הרהורים רעים, שמזה יוצאים מלאכי חבלה. ומה עושים אותם מלאכי חבלה האלה? מקטרגים. על מי? עליה, ועל המסתכל, ועל אותה אחת שנתנה, שיסתכלו עליה, ונהנית מזה. היא באותו רגע מרגישה טוב, איזה יופי, מסתכלים עליי, אני נראה טוב. יחד עם זה היא לא מבינה שהיא גורמת לעצמה נזק. עכשיו היא לא מבינה את זה שהיא גורמת לעצמה נזק. כי היא חושבת איזה יופי, מסתכלים עליי, אני עדיין צעירה, ועדיין נראית, ועדיין. ובו בזמן שהיא מגיעה הביתה, לא מבינה למה היא רבה עם בעלה. למה בעלה לא מסתדר איתה? למה בעלה פוגע בה? ולמה? כי את צריכה לדעת, גרמת לעצמך עוד מזיקים ועוד מקטרגים שבאו ממקומות אחרים. נכון, אי אפשר להבין את הקושי שיש לאישה לשים כיסו ראש. ואם את שומעים אישה שקשה לה להאריך חולצה או שרבולים, קשה לה להאריך חצאית, אי אפשר להבין. היא לא יכולה להבין, אנחנו לא יכולים להבין אותה. כמו שהיא לא יכולה להבין אותנו, מה זה שמירת עיניים. זאת אומרת, מה, אתה לא יכול להסתכל, אתה לא יכול לשמוע על העיניים? אל תסתכל. תביני את מה את אומרת. את אומרת לבעלך, אל תסתכל, שמור על העיניים, בו בזמן שאת הולכת לא צנוע, ואת רוצה שאחרים יסתכלו עלייך. אבל מבינים שיש פה איזה עניין. האישה גורמת שיסתכלו עליה, הגבר גורם שנותן, הוא רוצה עצמו להסתכל. אז אם את מבקשת לבעלך שלא יסתכל, אל תתני לאחרים להסתכל עלייך. שימו לב, זה דבר מאוד מאוד חשוב. כל הנושא הזה של השמירת עיניים, האלוקים של אלו שונא זימה, קדושים תהיו, כמה חייב להיות קדוש האדם, להיות באמת מופרש, לא לגרום, לא באמת, לא לגרום
איך תראו את הרמב"ן כותב בפרשת, תחילת פרשת קדושים. התורה הזהירה באריות במאכלים האסורים, למה? כי ששמא ימצא בעל התאווה מקום להיות שטוף. אומר, מה? הכל מותר, הכל. ולכן, אומר רמב"ן, שלא יהיה אדם נבל ברשות התורה. מה זה נבל ברשות התורה? בסדר, זה מותר, וזה לא אסור, והחצאית הזאת, ולהסתכל דרך אגב, ויגיד, שמע, הכל אני עושה, וזה בסדר. אבל העולם הזה מנוהל מידה כנגד מידה, תדעו לכם. אישה שמסכסכת בין גבר לאישה, זה לא דווקא אישה שמדברת לשון הרע על הגבר. זה אישה שמבליטה את עצמה לראות יותר טוב, על ידי כך היא שמה גנאי את אשתו שלו. כי הוא חושב בבית, הוא חושב לעצמו, תראה איזה אישה יש לי פה לידי, ואשתי בבית רק כל הזמן נראית כל הזמן אחרי כביסות, וכל הזמן היא נראית כבר מזדקנת, ולא תופחת, ולא מטפיחה, לא, אין, בקיצור. חבל. וזה חבל, וזה מידה כנגד מידה. אם את רוצה שבעלך יהיה מעוניין בך תמיד, אם אתה רוצה שאשתך תהיה מעוניינת בך תמיד וביניכם שלום בית, מידה כנגד מידה. אני לא מסכסך בין אנשים, בין בעל לאישה, על ידי כך שאני מסתכל על אחרות וחושב עליהם, שומר על העיניים שלי, ותמיד אני משאיר את אשתי תמיד, מה שנקרא, הכי טובה בעולם. איך אמר אותו אחד? אני הולך לחנות, אני הולך למאפיות, אני לא מסתכל על האוכל שיש במאפייה. למה? אני רוצה רק את ההוגה שאשתי מכינה. לא אוכל שום מחם במאפייה, ורק את הלחם שאשתי מכינה. ברגע שאני אתחיל לטעום הוגות של מאפיות אחרות, של נשים אחרות, פתאום אני אחשוב שההוגה של אשתי לא טעימה. לא טעימה, למה? כי אני מגיע טעים אחרים. האדם שלא שומר על העיניים שלו, מסתכל ומסתכל ומסתכל, הוא בא הבית, אומר, אה, זאת אשתי. הוא כבר 10 שנים נשוי איתה, 15 שנה, היא כבר לא בת 20, 22, כמו שהוא הכיר אותה. והוא לא כמו באישה האיש שהוא ראה אותה שהיא יותר צעירה. אין. ואותה אישה שכל פעם מתפעלת שבעלה יהיה, שלא יתחילו איתו דברים שאסור לעשות, ולא ידברו איתו דברים שאסור לדבר, ולא יפתו אותו, אז את, אל תלכי באופן כזה שמפתה אחרים. זה מידה כנגד מידה. זה לא פייר לבקש שבעלי ישמור על עצמו, שלא יסתכל ולא יהיו שם כל מיני נשים שלא צריכות להיות, בו בזמן שאת אותה אחת שכן מפתה אחרות, אחרים, וכן שיסתכלו עלייך ולא מפריע לך. ושאף אישה לא תגיד, אני לא נהנית שמסתכלים עליי. אין אישה מתקנית אלא בחברתה. זה הכיף של האישה, שהיא נראית טוב. אבל היא צריכה לראות טוב לבעלה, וככה שלום בית ישמר. ואתה יודעים מה? תעשו ניסיון. תעשו ניסיון. תבדקו את מה שאני אומר. תבדוק. גבר שלא שומר על העיניים, ברגעים שהוא לא שומר, ברגעים אחר כך, שהוא מגיע הביתה, ישים לב איזה מתיחות יש. אישה שלא שומרת על הצניעות שלה, שתראה אחר כך כמה קשה לה עם הצניעות אחר כך. כמה קשה לה בשלום בית אחר כך. ואני תסיים בסיפור. סיפור מזעזע. כמדומני זה, סיפר את הסיפור הזה הרב. הרב יעקובסון. יעקובסון. הרב יעקובסון, זה חלק יעקובסון. מי שמכיר, זה רב מומחה לחינוך ילדים. ממש. מומחה גדול. והוא סיפר סיפור באחד ההרצאות שלו. אני לא זוכר באיזה הרצאה. סיפר את זה סיפור להרצאות לנשים. לאמאות. ואומר להם שהיה להם אחד הבחורים בישיבה שהוא היה כל הזמן מקשקש קשקושים לא צנועים במחברות שלו. וכל הזמן היו מוצאים אצלו דברים לא צנועים. יום אחד הוא מספר הרב יעקובסון שהוא לקח אותו לשיחה לבדוק ילד בן סוד גיל 14-15 למה כל הזמן הראש שלו תקוע בתמונות האלה. שהיה מצייר וכל הזמן הראש לו בזה. הוא שואל אותו שיחה ככה, מה לו? למה באמת אתה, היצר שלך בהרבה יותר גדול משאר הנערים בגיל שלך? אומר לו אותו בחור, בלי להתבלבל. אומר לו, אני זוכר, שהייתי קטן בתלמוד תורה, אמא הייתה מהירה אותי כל בוקר. וכשהיא הייתה מהירה אותי בבוקר, החלוק שלה לא היה מקופטר עד הסוף. וכשהיא הייתה מתכופפת להעיר אותי, הייתי רואה שם דברים שעד היום מה שראיתי אצל אמא שלי מהדהד לי בעיניים. וכל פעם אני רואה איזה אישה, אני נזכר באמא שלי, נזכר במה שראיתי, נזכר בשהייתי. אני, מה אני, היצר שלי חם כבר מגיל 6, 5, 6, 7. אז לא יכול לשלוט על הרגשות שלי. שימו לב כמה אחריות יש לאמא שהיא מהירת הילד, מהירת הילדים. כמה אחריות יש לאמא ללכת בצניעות בבית. הבנים שלך מסתכלים. כמה אחריות יש לאבא להראות דוגמה, לא להסתכל ולשמור על העיניים גם. השם מזכה אותנו באמת להצליח לשמור על העיניים, לשמור על הקדושה של הילדים שלנו. נזכור את זה, שאלוקים שאלו שונא זימה. לא להיות בתוך צד הזה, נהיה בצד של הקדושה. ואלוקים יאהב אותנו.
ובעזרת השם יזכה אותנו שנצליח בחינוך הילדים, ובעזרת השם לשלום בית, ברכה והצלחה.